יש משהו בכוונות של התפילה שהוא עמוק, אבל הוא מדהים כשמבינים אותו, וכדאי לשים אליו לב. אנחנו בתפילה אומרים, ברוך אתה, א' ד' נ' י', שם הדנות. אבל בסידור כתוב י' ה', ואחר כך ו' ה', שם הוויה. אנחנו לא אומרים אותו בפה, כי המשמעות שם הוויה זה שהשם הוא מהווה אותנו. אנחנו חלק ממנו. מלוא כל הארץ כבודו. אנחנו יכולים לתפוס את זה במחשבה, אבל לא בדיבור. שם הדנות אומר, אנחנו עובדים אצלו. כן? שם הוויה זה כמו אנחנו בנים שלו, חלק מהחיים, הוא ממלא אותנו כל הזמן, שזה מדרגה מאוד גבוהה ומדהימה. אנחנו חושבים שם הוויה ואומרים שם הדנות. עכשיו, אנחנו בתפילה, מי שיסתכל רגע בסידור, מי שמסתכל בסידור רואה שזה משולב. בהתחלה זה מנותק, שם הוויה, בסוף ה-A שכתוב שם הדנות, אבל בהמשך זה משולב, י' א', אחר כך רואים ה' נון. זה משולב. זה משולב כי אנחנו צריכים באמת להיות בשני המקומות גם יחד. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. אבל באמת התהליך להבין את זה הוא תהליך הדרגתי. הוא לא בא בבת אחת. אנחנו ארבע פעמים בתפילה קוראים ומשתחווים ואחר כך מזדקפים. שזה, בזה אנחנו רוצים לבטא את החיבור הזה של הסולם העולה ויורד. אז נשים לב, בפעם הראשונה שאנחנו משתחווים, אנחנו מחברים את שתי האותיות הראשונות. האותיות י' א', י' זה משם הוויה, האות הראשונה, וא' משם אדנות, האות הראשונה. בפעם השנייה שאנחנו משתחווים, אנחנו מחברים את האותיות השניות, ה' משם הוויה וד' משם אדנות. בפעם השלישית שאנחנו משתחווים, אנחנו מחברים את שתי האותיות השלישיות, ו' משם הוויה, נ' משם אדנות. בפעם הרביעית שאנחנו משתחווים, אנחנו מחברים את האות האחרונה של שם הוויה, ה', ואת השם האחרונה, האות האחרונה של שם אדנות, זה י'. המשמעות היא שאנחנו לאט לאט קולטים את החיבור שבין המקום שבו אנחנו נמצאים למקום שבו אנחנו ממש מרגישים הכי קרוב, הכי אהוב, הכי... כמו בן הכי אהוב שיש, חלק מאבא, הוא בר ערך אמו. ואנחנו נמצאים במציאות הזאת, ואם אנחנו מצליחים לחבר, אז כמו שאצל יעקב הסולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, בסופו של דבר מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. זאת אומרת, השפע יורד והתפילות עולות. כי כשאנחנו מחוברים, מחברים את התובנה הכי גבוהה עם התובנה הכי ארצית, אנחנו מצליחים להביא שפע עצום לעולם. ולוואי נזכה. וזה באמת בית המקדש, וזה כוחה של תפילה.